היה פעם יהודי שהיו לו צרות מאוד מאוד גדולות, הוא ממש לא ידע איך להתמודד איתם. הציעו לו כמה חברים, תטוס לרבי מלובביץ', תפרוס לפניו את הקשיים שלך. אותו יהודי מגיע לרבי ויושב לפניו בשולחן ביחידות בארבע עיניים. צד אחד של השולחן הרבי, צד שני של השולחן, אותו יהודי שבא לספר את צרותיו. אותו יהודי פורס את כל הקשיים, והרבי פתאום מתרומם מהשולחן, הולך צעד אחורה, מהשולחן הולך צעד אחורה, תופס תנופה וקופץ מעל השולחן לעבר השני של השולחן. אותו יהודי כזה מסתכל ולא מבין מה קורה כאן. וואו, נכון שזה היה בתחילת שנותיו של הרבי, אבל הרבי מלובביץ' ככה נתן קפיצה מעל השולחן. הרבי שואל אותו, למה הלכתי צעד אחד אחורה? למה? למה הלכתי צעד אחורה? אותו יהודי אומר, מה השאלה? כי רצית לקחת תנופה בשביל שתצליח לקפוץ מעל השולחן. אומר לו הרבי, זה הצעד אחורה שלך עכשיו, ובשביל תנופה שיהיה לך קדימה. שיהיה לך קדימה להתרומם למקום הרבה הרבה יותר מוצלח ממה שאתה עכשיו. אז צהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות היקרים והיקרות. אנחנו נמצאים בתוכנית תחנת רוח ברדיו 101.5 התחנה. אנחנו ככה אחרי פורים. מה איתכם מאזינים יקרים? איך היה פורים? איך אספנו את השמחה הזאת של פורים? האם נשארנו ככה עוד עם עדי האלכוהול או שהצלחנו להתאושש? אנחנו נמצאים בפרשה מיוחדת, פרשה שמצד אחד היא נראית מאוד מאוד קשה, אבל מצד שני היא מאוד מאוד משמחת. מצד אחד בפרשה שלנו יש את שבירת הלוחות הראשונות, אבל מצד שני יש את נתינת הלוחות השניות. בנוסף לזה, הפרשה שלנו היא אחת מארבע הפרשיות המיוחדות. קוראים לפרשה שלנו גם פרשת פרה, זאת אומרת, מוציאים בבית הכנסת עוד ספר תורה שבו קוראים גם כן את הפרשה הזאת של פרה אדומה, שמקריבים אותה ומתארים איתה, שורפים אותה ומתארים אותה ככה, את התמיעים, את בני ישראל התמיעים. הסיבה של פרשת פרה מוסבר במסכת מגילה בתלמוד, שקוראים אותה כל פעם לפני ראש חודש ניסן. מה הסיבה? הסיבה היא בגלל שעם ישראל עוד מעט מתחיל להתכונן למצב כזה של חודש ניסן, של פסח, מתקרב קורבן הפסח, העלייה לרגל, ולכן כשעולים לרגל צריכים להגיע תאורים, אז קוראים לפני את פרשת פרה, סוג של להתכונן. ישנם עוד דעות שמסבירות למה, אבל בכל אופן זו פרשה מאוד מיוחדת. זו פרשה כזאת שמגלה לנו את הכוחות האלה, שבהזעה אחת, ברגע אחד, אדם יכול להשתנות ולהיות טהור. ברגע אחד, בשינוי אחד, ממקום של תמה, ממקום כזה שהוא לא יכול להיכנס למקדש, הוא מגיע ונהפך, אני יכול להיכנס למקדש, אני יכול להקריב את הקורבן. Thank you.
העניין והתוכן הזה של הפרשה שלנו, שאנחנו ככה לקראת סיום חודש אדר, התוכן שלנו מדבר על חטא העגל. עם ישראל חוטא בחטא העגל. משה רבנו יורד אחרי 40 יום בשביל להביא את התורה. הוא יורד לעם ישראל, והוא רואה את עם ישראל חוטאים עם עגל הזהב. איזה חטא, חטא הכי חמור שיש. ממש למרוד בקדוש ברוך הוא, אחרי שראיתם את כל הניסים המטורפים שהיה לכם. ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף, מה קורה? עם ישראל מגיע וחוטא ומורד בהשם. כל אנשים תרמו ככה את הזהב, ועשו מזה עגל מזהב. משה רבנו באותו רגע רואה את זה, הוא שובר את הלוחות. הפרשה בהמשך שלה מספרת לנו על הכיור שיש בבית המקדש, ועל השבת, על לוחות הברית. אבל בסופו של דבר הפרשה חוזרת ללוחות השניים. בראש חודש אלול עולה משה בפעם השלישית כבר אל השם, והוא מגיע ומוריד לעם ישראל את הלוחות השניים. משה ממש מתחנן לקדוש ברוך הוא, אם אין מכן הנה מספריך אשר כתבת, אני רוצה שלעם ישראל יהיה את התורה, שתקבל אותם, שתמחה להם על חטא העגל. תראו מה זה משה רבנו, שהתורה היא הכי הכי חשובה לו, הכי הכי חשובה לו. התורה אפילו נקראת על שמו, תורת משה. הוא מוכן בשביל העם למחוק את עצמו מהתורה בשביל הילדים שלו, בשביל עם ישראל. איזה דאגה לעם. אבל מאוד מוזר, תחילת הפרשה מתחיל במשהו רע, ודנים על זה ומדברים על זה, על כל חטא העגל באריכות, אבל לאחר מכן סיום הפרשה מסתיים הכי טוב שיש, לוחות השניים והכל פיקס. ומה השם של הפרשה? כי תיסה. כי תיסה את ראש בני ישראל לפקודיהם. כי תיסה זה רוממות, לרומם את עם ישראל. מה זה לרומם? אתה מדבר פה בתוכן של הפרשה על דברים כאלה שליליים, דברים כאלה לא טובים, ואתה קורא לזה כי תיסה? אבל פה בדיוק תמון העניין. לא כל דבר שנראה לנו כירידה הוא באמת ירידה. הוא חלק מתהליך מורכב שהקדוש ברוך הוא עושה לנו בעולם. כמו שאמרנו, צעד אחד אחורה בשביל תנופה לקפוץ יותר קדימה. כל דבר בחיי היום יום שלנו מתנהל משלושה חלקים. התחלה, אמצע וסוף. ההתחלה יכולה להיות ככה קצת שמחה וטובה, וזה עובר לקושי מסוים. כשזה עובר לקושי, הקושי הוא לא בשביל קושי. הקושי הוא בשביל שנוכל להתרומם לאחר מכן, למקום הרבה הרבה יותר גבוה ממה שהיינו לפני זה. ולכן, גם לפרשה כזאת, שמדובר בה על חטא העגל, מדובר בה על משהו מאוד מאוד שלילי, לא ולא, בזכות המשהו השלילי הזה, זכינו לקבל את הלוחות השניות, שהן בדרגה הרבה יותר גבוהה מהלוחות הראשונות. בתוכם יש גם כן את התורה שבעל פה, ולא רק את התורה שבכתב. ולמה זה? כי היה פה את הירידה הזאת, הייתה פה את העצירה הזאת. בשביל מה? בשביל שנוכל מזה לקפוץ למקום יותר גבוה. אבל השאלה היא אחרת. איך אנחנו מסתכלים על זה? על הקושי, האם אנחנו מסתכלים עליו כעצירה? או שאנחנו מסתכלים על הקושי כמנוחה בשביל לקפוץ למקום יותר גבוה. אתם יודעים, כשהקדוש ברוך הוא הלך עם עם ישראל במדבר, אפילו לעצירות, הוא לא קרא לזה עצירות, הוא קרא לזה נסיעות. למה? כי גם כן כשאנחנו נמצאים במקום של עצירה, במקום של קושי, אנחנו לא יכולים לקרוא לו עצירה. אנחנו צריכים לקרוא לו מנוחה מסוימת. הוא משהו בחיים שלנו בשביל שנוכל לקפוץ למקום הרבה יותר גבוה. וכל אחד יכול לבדוק את זה בעצמו.
כשיש לנו קושי מסוים, אם אנחנו מגיעים ומסתכלים עליו, וואו, יש לי פה ניסיון מהקדוש ברוך הוא, ובוא נראה אם אני מצליח ממנו להתרומם למקום יותר גבוה, אם ככה אנחנו מסתכלים על הדברים, אנחנו מגיעים למקום הרבה הרבה יותר גבוה. אבל לעומת זאת, אם נבוא ונראה אותו כוואו, כמשהו שלילי, הוא יהיה לנו כמשהו שלילי. הקדוש ברוך הוא, בחטא העגל, איך הוא קורא לזה? כי תיסה את ראש בני ישראל. כי תיסה, הפרשה נקראת כי תיסה, כי זה רוממות. אני רוצה שתיקחו את זה למקום הרבה יותר גבוה. והנה, לאחר מכן, כל מלחמה שיש לעם ישראל, הולכים גם עם שברי הלוחות הראשונים, וגם עם הלוחות השניות, סוחבים אותם בתוך ארון הברית. לא שוכחים את השברים, ההפך, השברים באים להראות לנו, חבר'ה, היה שברים, אבל מהשברים מתקדמים קדימה, מגיעים למקום יותר גבוה, מגיעים ללוחות שניות, שהם ברמה יותר גבוהה. כן, איך אומר הבעל שם טוב הקדוש? שהמילה משבר, אותיות משבר, זה אותיות מבשר. מהמשבר אפשר להגיע לבשורה. אפשר להגיע ממנו למקום הרבה הרבה יותר גבוה. אז זהו, זה התפקיד שלנו. להתרומם למקומות האלה. להגיע איתם למקומות הרבה הרבה יותר גבוהים. אז אנחנו, כמו שאמרנו, מתרוממים למקום יותר גבוה. זאת קפיצה קדימה. וזה גם פרשת פרה, כמו שאמרנו. הפרה האדומה שמתארת זה מקום כזה של אמונה. כמו שאנחנו יודעים, דיברנו על זה בעבר כמה פעמים, שהנושא הזה של פרה אדומה זאת אמונה, איך אמר שלמה המלך, החכם מכל האדם, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לנו רשות לערער אחריה. אז אמר שלמה המלך על העניין הזה של פרה אדומה, החכמתי והיא רחוקה ממני. זאת אומרת, הפרה הזאת האדומה זה משהו שאנחנו לא מבינים בשכל בכלל. ברגע שאנחנו מגיעים ממקום של אמונה לקדוש ברוך הוא, הנה אנחנו איתך, אנחנו איתך, אנחנו לא שואלים שאלות, אתה אבא טוב שאכפת לך מאיתנו. גם אם אנחנו נמצאים במקום הזה של המשבר, אנחנו יודעים שזה מבשר. אנחנו יודעים שזה מקום שבא לרומם אותנו.
ואנחנו רק מחפשים איך. אנחנו מחפשים איך אנחנו יכולים משם להתרומם. מגיעים באמונה הזאת, כמו הפרשת פרה, הפשטות הזאת, מזה אפשר להגיע למקומות הכי הכי גבוהים שיש. אפשר, איך אמרנו, ברגע אחד, בעזה אחת של הכהן, להגיע ולהיות תאורים. שיש את המושג של ירידה לצורך עלייה. נכון? זאת אומרת, אנחנו יורדים, וזה בשביל העלייה שדבר אחר כך. אבל פה אנחנו מגלים חידוש כבר הרבה יותר גדול. הירידה היא לא רק לצורך העלייה. הירידה עצמה היא חלק מהעלייה. גם לירידה, איך אני קורא? כי תיסה. אוקיי, אנחנו צריכים כבר לסיים, רק כמובן שנזכיר שבתחילת הפרשה הקיטיסה מדבר בעצם על נתינת מחצית השקל, שכל אחד מעם ישראל נותן מחצית, רק חצי. למה? כי כל אחד מאיתנו הוא חצי. מתי אנחנו שלמים? כשאנחנו מתאחדים, כשכולנו נותנים ביחד, אז אנחנו עם ישראל, עם אחד ונהיים שלמים. בלי החצי השני שלנו, האדם השני של העם, החלק השני של העם, אנחנו לא שלמים. וגם כן, בלי החצי השני, שזה הקדושה שבתוכנו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להיות שלמים. וזה מדהים, כי באמת, למה הפרשה צריכה לכתוב, כל אחד ייתן מחצית שקל. 20 גרה זה שקל, וכמה צריך לתת? מחצית. למה? תגיד, כל אחד נותן 10 גרה. כן, במקום להגיד כמה זה שלם ואני נותן חצי. אלא לא, זה בדיוק העניין. הנקודה היא שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו כאן שכל אחד מאיתנו הוא חצי. מתי אנחנו שלמים? אנחנו שלמים אך ורק ברגע שכולנו מאוחדים, ברגע שכולנו ביחד. אז נאחל לכולנו שבאמת נראה כולנו את השלמות של כולם ביחד, של כל העם ביחד, ועל ידי זה נזכה במהרה לגאולה האמיתית והשלמה, תכף ומיד ממש. נאחל לכולנו שבת שלום מבורך, ונקדיש גם כן את השיעור שלנו, שיהיה להצלחת אלונה סיגלית בת גליה דליה, שיהיה לה לזרע חיה וקיימה, בעזרת השם, אך ורק בשורות טובות. שבת שלום ומבורך.